הודעה, אם יש תלמידים שנשארים פה בין הזמנים או חלק בין הזמנים, זה טוב מאוד. אני יכול להשיג עבורם אוכל ארוז, רק צריך להודיע לי. וכמובן נותרת הבעיה איך זה יגיע לכאן. אולי אפשר למצוא פתרונות. רבנים רבים כתבו מקורות לדבריהם. מדוע הרב קוק לבדו לא כתב מקורות לדבריו? קודם כל הוא לא לבדו, הרבה לא רשמו מקורות. ויש בזה שני צדדים. צד אחד, כיוון שאנחנו אוהבים ללמוד תורה, ירשמו מקורות, אנחנו נתחיל להעמיק במקורות, האם באמת זה מה שכתוב, זה לא כתוב, חצי כתוב, ונפסיד מה שהוא אומר. ולכן יש גדולי עולם שכותבים בלי מקורות, כגון הספר חסד לאברהם, שפותח דה שזה כך. כותב הרב קוק בספר אורות, יתפתח היישוב. זהו, מודיעים לך. המקורות, ובמיוחד, שלפעמים כדי לעלות מן המקור אל הדברים, צריך בינה מרובה מאוד. פסקה ידועה באורות שחיזוק הגוף בשביל להיות חקלאי, בשביל להיות חייל, זה חשוב מאוד. כמו הזכרת שמות, כל היישוב התקיף אותו. כתב לו אביו, מה המקור? הוא אמר, המקור באריזל. אז תפרסם. אבל הוא אומר לו, באריזל זה לא כתוב במילים האלה. לא כתוב במילים הפעילות הגופנית של צעירי ישראל. זה כתוב מילים אחרות. אלא זה המובן של אריזל. אני אביא את האריזל, עוד יותר גרוע. יגידו, אתה משקר בשם אריזל. ולכן, זה הסיבה הראשונה. סיבה שנייה, הרב קוק, הוא לא התיישב מול השולחן והתחיל לכתוב. היה מותקף התקפות שמימיות של רוח הקודש. ומהר מהר הוא רץ הביתה ורשם. ורוח הקודש שטף אותו, שטף אותו, שטף אותו. הוא רשם במהירות עצומה, כמה שיכול, בלי מחיקות, בלי... סיפרתי. הוא היה, לא היה לו אפילו אפשרות לסובב את הדף. היה כותב צפוף בפינה, הוא גומר על השולחן. אז בוודאי לא שייך מקורות. אחר כך יבואו התלמידים, יוסיפו מקורות. סוגריים, גם הרמב״ם לא כתב מקורות. אם היה כותב מקורות, חלק גדול מכל הלמדנות על הרמב״ם הייתה נופלת. מה המקור, זה המקור, כן נכון, לא נכון. כן? לא. זה לא הוא, זה התלמידים. הדברים של עצמם, יש מקורות שזה דרגה ב', דרגה ג'. כן? המטרה בלימוד זה ללמוד את הרב ולימוד את המקורות? לא, לא.
המטרה העיקרית זה ללמוד מה שהוא אומר. דע. דע שהתפתח היישוב. זו ידיעה מאוד מאוד חשובה. אחר כך יש לי ידיעה ב', מה המקור? אבל הסברתי דבר אחר. אדם במקום יפסיד לגמרי מה שהוא אמר, אלא יתעסק בלמדנות המקורות. טוב. מה בדיוק המעלה של אירוסים לעומת נישואים? כמובן, הכוונה לאירוסים שבתורה, ולא לאירוסים שלנו. אירוסים שבתורה זה קידושים. הרי את מקודשת לי בטבעת זאת. מה שקוראים היום אירוסים, זה מה שנקרא אצל חז"ל, שידוכין. זה גם טוב וקדוש, אבל זה לא אירוסים. אז היו עושים אירוסים, ונגיד שנה אחר כך ניסו. למה לא מיד? שהוא יספיק לעבוד, לבנות בית, למצוא פרנסה, לחסוך כסף לחתונה וכו'. אחר כך ראו שבזמן הזה זה מתקלקל באופנים שונים, הצמידו אירוסין לנישואין. יש עדיין עדות, שכחתי איפה, שזה לא צמוד. ולכן יש פעמיים, ברברי הגפן, אירוסין, נישואין. ולכן קוראים את הכתובה באמצע, שיהיה הפסק. עכשיו, בתורה, אישה נשואה שזינתה, חייבת חנק. ארוסה, סקילה. סקילה זה יותר חמור מחנק. אם כן, צודק השואל שאירוסים הם יותר מנישואים. וזאת למה? כי האירוסים זה הקשר הנפשי בלי קשר מעשי, גופני וכולו. הם מורסים וזהו. שום דבר. היו שנכשלו בו אל ארוסתו בבית חמיב, אבל זה הקשר. אחר כך גרים יחד וכן הלאה. אבל העיקר זה הקשר הפנימי. נישואים בלי קשר פנימי מתייבשים ונופלים. וקשר פנימי בלי נישואים הוא נשאר תיאורטי. אבל בשביל לפעמים, בין בני זוג נשאר רק קשר פנימי. למה? כי האישה עלתה לארץ והבעל תקוע ברוסיה עוד 7 שנים. משהו כזה, כמו שרנסקי, כי הבעל בצבא רוב הזמן, הוא קצין בקבע, כי האישה בקומה, אי אפשר לתקשר איתה. בפועל זה לא נישואין, אבל זה עדיין אירוסין. כמו שסיפרתי, על האיש הזקן, שומר לאחות בקופת חולים. בבקשה, גברת, אני ממהר. איש זקן, לאן הוא ממהר? לאן אדוני ממהר? לבית חולים. מה קרה לך, משהו? לא, לאשתי. אוי, מה קרה לה? אירוע מוחי. אוי, מתי? לפני 30 שנה. אז מה אתה עושה שם? יושב לידה. אני מכירה אותך? לא. אז למה אתה הולך שם? אני מכיר אותה. הרבה פעמים סיפרתי את הסיפור הזה בהזדמנויות שונות, והיו אנשים שם שזה קרה להם, והיו מנענים בראשם והיו אומרים, אני מבין אותך, אני מבין אותך. כי זה קשר האירוסים.
הקשר עם הקדוש ברוך הוא ירוסין וניסויים. הניסויים לפעמים משתבשים. כי אנחנו בגלות, כי ריבונו שלנו ברוגז איתנו, והייתה כאלמנה וכולו. והרבה פסוקים הנביאים שהוא מגרש אותנו. אבל הירוסין הם נשארים לעולם. ורסתיך לעולם. ורסתיך לבית חס ועושה לגבור לכם יחס ומשבט. ורסתיך לבונה. הירוסין עם הקדוש ברוך הוא נצחיים. הנישואין. נביא הושע. כן, לא, גרש. וכולו. אבל הירוסין זה הבפנים. צריך לדאוג לירוסין אמיתיים. כן, הוא רצה לשאול. למה היום ביטלו את התקנה שיהיה נישואין, קידושין, ואחרי זה נישואין שיש? כי אמרתי, היו תקלות באמצע, כגון איש זר, באמצע. נמרח הזמן וזה, אז הוא חוטאת עם איש זר, מה שאמרתי. יש גם התקלות פחות חמורות, בואו לרוס אותו בבית חמים, אם יש בזה חילוקים, תקלות. אגב, אותו דבר עם שידוכים. אתה משתדך, מחליט להתחתן, תתחתן למחרת, אם אפשר. אני התארסתי, כלומר השתדכתי, שבועיים אחר כך התחתנתי, חודשיים אחר כך. היה יותר טוב פחות זמן, אבל לא יכולתי. כי היו חגים, סוכות, חודשי את זה. י' ג' חשבון התחתנתי. אמר לי חברותה, אתה חכם. גם בשביל תלמיד ישיבה, זה חכם מאוד לא להאריך את התקופה הזאת. שאלה הבאה. האם זה מנהג מגונה? לפני ישיבות לשים טבעת אחרי החתונה. לא. איפה זה כתוב? טוב, במשנה שבת כתוב שגברים הולכים טבעת. טבעת איש, טבעת אישה, מותר לו לאיש לטלטל טבעת איש ולא טבעת אישה, ולהפך, טבעת שיש עליה חותם. יש שם חותם שלו, הוא חותם ניירות. אבל עכשיו זה לא טבעת כזאת. למה לא? למה בכלל אישה הולכת עם טבעת? נו, הרי את מקודשת בטבעת זו. בסדר, היא מקודשת, נגמר. למה ללכת עם טבעת? ואחר כך צריך להוריד את הטבעת כדי ליטול ידיים. ואחר כך היא אוכלת בבית משמינה, אי אפשר כבר להוריד את הטבעת, וזה לוחץ וצריך לנסר אותה, והיא שמה את הטבעת על יד הכיור והיא שוכחת. אומר ספר החינוך, זה לזכור את בעל האהוב. והבעל האהוב? הוא לא צריך לזכור את אשתו? ככה הוא זוכר את אשתו. במיוחד, אם הוא צעיר, ובעבודה יש בנות, ככה הן לא מתעסקות איתו. או שהוא חייל, ואמרו לי שגם שם יש בנות, לא מתעסקות איתו, מרחיק אותם, הולך עם טבעת. אני הולך בלי טבעת, כי אף בחורה לא תסתכל עליי. אבל, למה לא? יש אומרים, לא, חוקות הגויים וכו' וכו'. זה לא חוקות הגויים. אגב, בגרמניה, המכונים יקים הלכו עם טבעת, הגברים. חוקות הגויים יש גדרים. תוספות. דבר שיש בו סרח עבודה זרה. אין לזה שום עבודה זרה. יש גם שוט המעריק. צריך עבודה זרה, או דומה לעבודה זרה, או דברים של הבל.
דברים חסרי טעם, או דברים לא צנועים, שחץ וגאווה. אני הולך עם, לא יודע, מה אפשר לך שחץ וגאווה? עם בלורית. גולו מולו שקולו פו, כדי, אתם רואים, איך הנפל. זה גם גאווה, גם חוקות הגויים. עבודה זרה, שחץ וגאווה, חסר, דבר חסר טעם, אבל פה יש טעם. אז אין בעיה, שרת עם טבעה. בצבא, בישיבה יש? בישיבה אף אחד לא יתחיל. כן, אבל צריך לדעת. מי שנשוי, הוא לא ישן בישיבה, על פי רוב. הוא הולך הביתה, אין משפחה, הוא לא נשוי אף פעם, אז הוא חושב שגם אחרי חתונה, יושבים פה כל הזמן, וזה לא. כמו הסיפור שמספר על האישה, למחרת החתונה, אומרת לבעלה, מוישה, תלמד, תלמד בישיבה. אני מטפלת בכל. אני אטפל בפרנסה, אטפל בילדים, אטפל בכל. מוקדם בבוקר, 4 בבוקר לישיבה, חוזר ב-12 בלילה, לומד, לומד, לומד. יד אחד, טוק טוק בחלון. מוישה, כן. הבת שלנו כבר בת 18. זמן עובר מהר. היא מתחתנת היום. מזל טוב. החתונה עוד חצי שעה. הבאתי לך מעיל נקי חדש לחתונה. לובש מעיל, נתקעת לו היד בשרבול. צר גידול בנות. אבל היום זה לא ככה. כשיש ילד, הוא צריך גם אבא, גם אמא, גם סבא, גם סבתא, הוא צריך בממוצע בין 5 ל-6 הורים לטפל בילד אחד, אם הוא לא היפראקטיבי. אם הוא היפראקטיבי, אין לזה גבול כמה הוא צריך. אבל עכשיו הוא הולך, הולך למכולת, פוגש משפחה, פוגש אנשים וכולו. אבל אנחנו לא מכריחים ללכת עם טבעת. זה שיקול אישי, הוא רוצה את הבת, הבת רוצה את הבת, את הבת. נעבור קצת לסוכות. האם ניתן להקים סוכה? על ידי הצמדות 3 טנקים כדפנות לסוכה. זה שאלות של ציונים. אתה שם 3 טנקים, שם סכך. למה לא? מה מעמיד? אני אקרא במילים יותר טובות, מה מעמיד? כן, יש מעמיד, ולכתחילה המעמיד צריך להיות כשר לסכך. והרי אי אפשר לסקר בטנק, מכמה סיבות. אם כן, אם הטנק הוא לא קשר לסרח, הטנק הוא לא קשר להיות מעמיד. מה? לא, זה חתחילה, זה חיילים. אין דיעבד חתחילה. פקודה, פקודה, עמודה, עמודה, קדימה. קצת, אולסמין, אולסמין. קיצור, תירוץ. למה אסור לסקר במעמיד פסול לסרח? שמה יסקר אחר כך עם המעמיד. אבל טנק, אף אחד לא יטעה לסקר עם טנק. כמו שמותר מעמיד קיר אבן. כי אף אחד לא יסקר קיר אבן. ולכן אפשר. אבל, בכל זאת, ראוי לשים על הטנק קרשים. ואז הטנק הוא מעמיד דמעמיד. אמנם יש בחברים מעמיד דמעמיד, אבל זה דעת יחיד. קושיה. דפנות. אפשר להשתמש בהם לדבר אחר בסוכות? לא. הדפנות
הוקדשו למצווה. אחרי סוכות, אתה יכול לעשות מה שאתה עושה עם הדפנות. לא ביזוי, שימוש, אבל בסוכות עצמו. אז כיוון שהשתמשת בטנק כדפנות, עכשיו אתה לא יכול להשתמש בטנק. יבוא האויב, תגיד לו, רגע, סוכות. קושיה. תירוץ, הטנק הוא לא שלו. ואין אדם אוסר דבר שאינו שלו. כי הטנק הוא של צה"ל. לכן מותר לפרק את הסוכה ולהשתמש בטנק. כן? להסתמך בטנק זה גם מצווה. אבל הסכך הוקדש למצווה הזו. לא אחר. כל שבעת הימים, כי זה הוקדש. אגב, גם בסכה, גם בנוי. גם בנוי. אז יש אומרים... יש אומרים שאם הוא מתנה מראש זה בסדר, אבל לא, לא כולם מסכימים עם זה. עיין בשולחן ערוך. האם מותר להקים סוכה תחת רשת הסוואה שבעמדת תצפית? לא. כי הציליה, רשת הסוואה, צילתה מרובה מחמתה. ולכן אי אפשר. האם אפשר להקים סוכה מתחת רשת מתכתית שבקלט צבאי? יש רשת מתכתית שלא יברחו. מה אתם עושים פרצופים? אתם לא תהיו בכלא. לא, זה בשביל חבר. כן, כי הרשת המתכתית חמתה מרובה מצילתה, היא לא צפופה, ולכן אפשר. כמובן, אם הרשת המתכתית היא עם חתיכות ברזל מאוד עבות, אז אי אפשר לשבת מתחת, אבל אם לא, אפשר. כמובן, בשולחן ערוך לא כתוב רשת מתכתית של בית סוהר, כתוב עץ. בסדר. האם אפשר להקים סוכה על נגמש, על רכב צבאי? למה לא? ובוודאי 70 על 7 טפחים, 7 טפחים, 56 סנטימטר. גובה 10 טפחים, 80 סנטימטר. למה לא? כמובן, ועם סכך. כמובן, בתנאי שזה לא עף ברוח. נכון. האם אפשר לקיים מצוות סוכה בנגמש תוך כדי נסיעה? כן, למה לא? איפה כתוב שאסור לסוכה לזוז? ומי שנוסע בספינה מלונדון לניו יורק. אז מה? הוא לא יקיים שם מצוות סוכה? אמנם זה מצווה בעבירה לגור בחוץ לארץ, אבל... אבל שאומרים שזה צריך להיות בית ארעי. אז הכוונה שיהיה בית, שיהיה ארעי, אבל אם זה בכלל בשימוש של הרכב שנוסע, זה אפילו עכשיו בית. א', זה לא לשימוש הרכב הסוכה, אלא הרכב הוא לשימוש זה. ב', ארעי, זה נאמר לגבי הסכך. וארעי, הכוונה, סכך, יגלה בשימוע. אבל מותר שיהיה לך קירות אבן קבועות,
כמו שכועס על זה האדמור ממונקאץ' בספר נימוקי אורח חיים, מהונגריה. אנשים לא ישנים בסוכה. למה? קר, מצטער פטור. הוא אומר, ואתה לא יכול לבנות לך סוכה מאבן? כשאתה גר בארמון, תעשה לך סוכה מאבן. ותעשה לך מעל, שכח, אבה, שהוא קשר. לא צמוד צמוד שלא רואים כלום, וכולו. אז מותר, וזה אותה קירות אבן כל הזמן. אין בעיה. הרי, הכוונה, הגג הוא הרי. ולכן אפשר גם על, על הרכב, או על, כתוב בגמרא, על הגמל, ובסוכה, על הגמל, הולך שעות במדבר. מה, בגלל שהוא הולך שעות במדבר, הוא יפסיד מצוות סוכה? מה זה פה? לייטים. אלא הוא הולך וזה. 56, 80, הוא בסוכה. מה? מי? מי שעוברי דרכים. עוברי דרכים פטורים מן הסוכה, אם אין סוכה. אבל אם יש סוכה, למה שלא יקיים? אבל אם הזכרת עוברי דרכים, חייל שיחידתו יוצאת במהלך חול המועד לטיול במסלול שאין בו סוכה, אם מותר להצטרף לטיול. הולכי דרכים פטורים מן הסוכה. אבל זה רק אם הולך לדבר נחוץ, כגון לפרנסה. אבל טיול זה לא נחוץ, ולכן הוא לא פטור ממצוות סוכה. שוט אגרות משה, שוט הליכות שלמה של הרב שלמה זלמן אוירבך, שוט ספר שמירת שבת כהלכתה, יחווה דעת, בועלה של תורה. הרב יעקב אריאל. רגע, צריך לגמור, זה באמצע טיול. אך, יש פסקו להתיר. בפרט שיש לומר שטיול למען מנוחה גופנית או נפשית אינו בגדר טיול שלא לצורך. אדם בימינו ולחוץ הוא חייב לטייל. ולכן יש אומרים. המקורות עיין במאמרו של הרב יהודה שביב, וכתב שהרב אלישיב מתיר. מי לפסוק? הדעה השנייה. וכן מובא בשם הגרדה או ירבך בשאלת שלמה. הבאתי את דעתו, זאת אומרת, כתבתי תשובה ארוכה על זה. אחר כך שאלתי אותו, הרב מסכים? כי לחלוק על אגרות משה צריך כתפיים, ולחלוק על הרב שלמה זלמן אוירבך צריך עוד יותר מכתפיים. שאלתי אותו, אמר שכן. אם כן, מותר לטייל, גם אם אתה מפסיד סוכה. אבל כבר המציאו בבני עקיבא סוכה מתקפלת, ששמים על הגב, עם שכח מתקפל, ודפנות משקוף, שמים על הגב, הולכים לכל מקום. אפשר גם להחמיר, ללבוש את הסוכה. מה לי גמל, מה לי בן אדם. לא, לא, זה אין דבר כזה. אז לכן, אם אפשר, תקנה לך סוכת גב וכו'. אבל מותר לטייל. לא לטייל 8 ימים נונסטופ, אבל קצת, נו. 7 ימים בעצם סוכות. מותר לטייל ולאכול? לא, טיול ולצום. לא. לא, ודאי, אלא מה? יאכל לחם מחוץ לסוכה? תראה, מותר לו לחם מחוץ לסוכה. אם הוא לא אוכל לחם, הוא פטור מסוכה. אבל הוא מפסיד מצוות סוכה.
יש גם לישון בסוכה. סוכה זה רק לחם ועוגות. גם מטריות מותר. כי, אבל בשביל זה בורא מיני מזונות. אבל זה לא מעפה. זה מעשה קדירה. ולכן, אפשר לאכול בלי לחם. אפשר לאכול ארוחות שלמות בלי לחם, ולהשמין ולהשמין, לקנות כל שבועיים מכנסיים אחרים. אפשר. אבל ודאי, חתחילה, כל מה שאוכלים בסוכה. אבל יש השינה. אפשר לישון שינת ארעי. מחוץ לסוכה, מה זה שינת ארעי? אתה יושב באוטובוס, שינת ארעי. יש אנשים רואים. התעורר. זה לא נכון. כי תשבו כי אין תדור. מה אדם רגיל נוסע באוטובוס? נחתם. האם מותר לרדם בין מנחה לערבית בבית הכנסת בדרשה של הרב? כן. כי גם ביום חול, בזמן רגיל, הוא נרדם בזמן הדרשה. כמו שאחד אמר, מה, על מה היה הדרשה של הרב בשבת? ממש חלומי. ממש חלומי. חוזר הבית, אומרת לו הרבנית, איך היה דבר תורה שלך? כשסיימתי, הייתה התעוררות גדולה בקהל. כן, מה הוא רוצה לשאול? מאשר? בוודאי. אתה מדבר, האם עדיף? לא. אם הוא אוכל לחם בסוכה הוא חייב, אבל, ועוגה, אבל יטריות הוא לא חייב, אבל הוא מקיים מצווה. גם אם הוא סתם יושב בסוכה, הוא מקיים מצווה. עדיף מחוץ לסוכה, לא לחם. ואמרתי קודם, אפשר להיות שמן בלי לחם. אתה שואל שאלה אחרת. האם חייבים לאכול לחם כל הארוחות, ולא להפסיד ברכת המזון? מבינים? תלמיד ישיבה. אמרתי, הדתיים הם צבועים. אתה לא חייב לאכול לחם בשביל לזכות לברכת המזון. זה מצווה תנאית. אם. אתה לא חייב להתגרש כדי לזכות במצווה להתגרש בגט. רעיון מבריק. אבל אתה מפסיד מצווה להתגרש. כמו ששמעתי על אידיוט אחד. כדי לזכות במצווה, התגרש, ולמחורת, התחתן. מה? ודאי עם אותה אחת. אבל הוא הרוויח מצווה. ויש עוד מצווה. תגנוב כדי לזכות שיבת הגזלה. וכן הלאה, הרבה רעיונות. אני מפסיק, לא לרצוח וזה, אבל... זה מצווה תנאי. אבל יש אומרים, מצווה כזאת על תנאי, פעם אחת בחיים. אז הגאון מווילנה קנה שחט בהמה לקיים, זרוע לחיים וקיבה. לתת לכהן, בסדר. הוא אדם פעם בחיים, הוא רוצה לקיים מצוות פדיון פתח חמור. בסדר. אני פעם אחת, בתור כהן, פדיון פתח חמור. ואחד ראשית הגז. בסדר, זה פעם אחת בחיים. לא חייבים. אבל יש בזה מעלה. אבל אז אני מפסיד מצווה. ומה עם המצווה של ברכת כהנים ואתה לא כהן? כשאלת העיתונאי הידוע. האם בישיבת עטרת כהנים כולם כהנים? כן, כמו בישיבת הכותל כולם כתלים. רנאלה. אז לכן, אז מה יהיה עם המצוות כהנים? אתה עושה ברכת כהנים? לא, אז מה? אלא, ישראל ערבים זה לזה. אחד מכן מצווה להתחתן, אחד מצווה להתגרש, ומשלימים אחד את השני.
זה בסדר. מה הוא מצא בספר? התשובה על... אתה בת לגבר. אותה הזדמנות תמצא את התשובה על הטיול. האם אסור לגבר? פסקי שלמה, ה-240. רם. האם אסור לגבר נשוי לענות טבעת, יש בזה חוקות הגויים או לא ילבש? אין בזה חוקות הגויים כי אין חוק כזה אצל הגויים. זה קוראים לזה תירוץ בלבטי. לא עמוק. אין בזה לא ילבש כי זו לא טבעת נשית. הגרם פיינשטיין כותב שאין בזה חוקות הגויים, אלא נוי וסימן שהוא נשוי, אבל מוסיף שאולי מכוער ליראי השם, אך שאין לאסור. אבל, עוקרות משה, בן אדם, כי הוא לפי הזמן והמקום. יש ספרדים שנהגו כן, וכן אשכנזים, וכן מתיר הגרן ניסים קרליס בספר פעת סתך, וכן בשוט אור לציון, וכן בשוט הסדר הרב ופסקי שלמה חלק ג', זה אני. ערך חתונה. אז יש פה, אני זוכר, האם הצפירה ביום הזיכרון זה לא חוקות הגויים? לא, כי זה לא קיים אצל הגויים. לא משנה, בחינת צפירה זה בחינת חוקות הגויים. אם עושים הרבה ככה זה עובר. אין, מה? מה נעשה? אחד אומר, איך זה יכול להיות? שובר כל עצמותיו, ואחת מהנה לא נשבר. כי השם שומר עליו, כי... לא כתוב שובר, כתוב שומר. גם זה תירוץ בלבטי, לא? טוב, עד כאן.